היי כולם, שלום שלום, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. היום אנחנו מדברים על חדשות אופטימיות מישראל. אוקיי, כולם יודעים שיש כל כך הרבה בעיות בישראל, אבל בזמן שיש גם בעיות, יש הרבה מאוד אנשים עם לב מאוד גדול ומוח יצירתי, יצירתי זה creative, מוח יצירתי ומחשבות, והרבה אנשים מאוד חכמים שחושבים איך לעזור. אז אני רוצה לדבר היום על כל מיני פרויקטים שיש פה בישראל מאז השביעי באוקטובר, שהם בשביל לעזור לאנשים בישראל, אבל גם אחר כך לאט לאט גם עוזרים לאנשים אחרים, כמו שתראו במקומות אחרים עם הפרויקטים פה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לספר, ממש בהתחלה של המלחמה. כולם היו פה בישראל, היו ממש בהלם, הם היו בשוק, אוקיי? והממשלה, the government, הממשלה פשוט לא עשתה כלום. כולם היו בשוק, ובערך אולי שבוע או שבועיים לא היה שום דבר שבא מלמעלה, אוקיי? אבל מלמטה, from the bottom top, אנשים עשו הרבה מאוד דברים, ממש דברים מטורפים. כל מקום בכל הארץ אתה ראית אנשים שהם עושים אוכל ונותנים לאנשים, והם מביאים אנשים לבית, וכולם. ואחד הדברים שהיו מאוד קשים אחרי השביעי באוקטובר, אני מקווה שאני לא אבכה, אני כל הזמן בוכה, אני מקווה שזה יהיה בסדר. אחרי השביעי באוקטובר, היו הרבה אנשים שאנחנו לא ידענו איפה הם, אולי בערך 10,000 אנשים שהיו חסרים, missing, ולא ידעו אם הם היו במסיבה, בנובה, או שהם היו בקיבוץ, או איפה הם, והיו צריכים להבין, כי גם היו הרבה אנשים שהיו בעזה, והם נחטפו, were kidnapped, נחטפו לעזה, אז היו צריכים להבין איפה האנשים, הם בעזה, הם מתים, they're dead, איפה כל האנשים. אז מהר מאוד לקחו, אני חושבת שזה היה אולי כמה מאות אנשים, ממש מהר מאוד, והם אנשים שהם עובדים בהייטק בישראל, ופשוט לקחו הרבה מאוד סרטונים שכל מה שהיה מהנובה ומהקיבוצים ומהכל, ולקחו הרבה מאוד סרטונים והתחילו לבדוק, יש מישהו עם חולצה אדומה, מי זה? אולי זה אותו אדם עם החולצה האדומה, פה הוא חבר שלו. ככה ישבו אנשים שעות, והכל בהתנדבות, התנדבות זה volunteering, הכל בהתנדבות. והם שעות. עכשיו זה היה דברים מאוד קשים לראות. אני, בזמן שזה קרה, אני קראתי איזה פסיכיאטר, שהוא אמר שזה עושה פוסט-טראומה רק לראות את הסרטונים של כל מה שקרה. אז אני לא הסתכלתי, אבל כל החברים שלי שאני מכירה, הם ראו את הסרטונים, ואחר כך היה להם בלילה פלשבקים. זה מאוד קשה לראות את הסרטונים, את הסרטונים האלה. אז פה יש אנשים שהם צריכים ממש פריים אחרי פריים לבדוק ולראות מי האנשים ואיפה הם, ולמצוא שמות וטלפונים. אני חושבת שזה הדבר הכי מדהים, מה שעשו, לקחו פסיכולוגים שיהיו ביחד איתם. אז היה חדר והיו שם אנשים עובדים של הייטק שכולם ראו את הוידאו ומתנדבים, volunteers, והיו גם פסיכולוגים שהם מדברים איתם בזמן שהם עושים את זה. ובשבילי זה היה הדבר הכי מדהים, כי כמה מחשבה, כל כך הרבה מחשבה, וזה פריבילגיה שיש לנו את האמצעים, the means, יש לנו את האמצעים לעשות דברים כאלה. אני יודעת שלא בכל מקום בעולם יש אמצעים, means, אבל גם זה לב גדול של אנשים. אני שמעתי בפודקאסט שהם דיברו על זה, שהם אמרו שתוך
כמה שעות היו אלפים של אנשים שרצו להתנדב to volunteer. אז זה באמת היה ממש בהתחלה, ובכל מקום היו מתנדבים volunteers שהלכו גם בריאות נפש, mental health, הלכו למלון איפה שהיו אנשים מפונים, evacuees, מפונים ולדבר איתם, והיו עורכי דין שעזרו לאנשים שהם צריכים עזרה לקבל כסף מהמדינה, from the state לקבל כסף, ובאמת כל אחד מצא משהו לעזור. וזה היה ממש אנשים, כל אחד לבד, והיו גם הרבה אנשים ביחד, קבוצות גדולות, ולפני המלחמה היה פה, אני לא יודעת אם אתם מכירים את הפוליטיקה המשוגעת בישראל, אבל היה פה הרבה מאוד בלגן לפני המלחמה, והיו הרבה מאוד הפגנות, אבל בגלל שהיו כל כך הרבה הפגנות, זה היו הרבה קבוצות בוואטסאפ של האנשים שהולכים להפגנות, אבל אחרי שהמלחמה התחילה, פתאום היו הרבה אנשים, והם כולם אנשים שאוהבים לעשות דברים וללכת להפגנות, אז בקבוצות האלו התחילו להיות גם כל מיני קבוצות של עזרה, כולם באים ביחד, לוקחים אוכל ונותנים לאנשים בדרום, in the south, ואנשים בצפון. עוד משהו שאנשים עשו, מתנדבים, volunteers, עוד משהו שאנשים עשו היה כשהאנשים חזרו הביתה לצפון, in the north, כשאנשים חזרו הביתה, באו כל כך הרבה אנשים צעירים לבוא ולנקות, to clean, לנקות להם את הבית, כי אנשים היו רחוקים מהבית אולי שנה וחצי, ואז כשהם חוזרים הבית שלהם, אני דיברתי עם מישהו שהוא השאיר חלון פתוח, החלון היה פתוח והבית היה מלא בדברים לא כל כך נעימים, נכנסו יונים, pigeons, ועשו הרבה מאוד בלגן, ופשוט הוא התקשר ובאו אנשים מתנדבים, volunteers, פשוט לנקות, והם בלי לבקש שום דבר, פשוט ניקו את כל הבית. זה משהו ממש מדהים. ויש כאן בישראל תרבות של עזרה באמת, שאנשים מאוד עוזרים אחד לשני, וזה אחד הדברים הכי יפים שיש פה בישראל. אנשים מאוד עוזרים אחד לשני. אני רוצה לדבר על כמה פרויקטים שבאמת הם פרויקטים קצת יותר גדולים שעשו פה בישראל. פרויקט אחד מאוד יפה, מאוד יפה, הוא של דוקטור שי חן גל, שהוא פסיכולוג, והוא חשב על רעיון לקחת בובה זה דוג, בובה של כלב, והיא בובה כמו שאתם רואים, היא בובה עם קצת עיניים קצת עצובות, והיא מאוד רכה, soft, והיא בובה מאוד עדינה, והבובה הזאת יש לנו את זה כבר בישראל עוד מהמלחמה עם לבנון נבח, ובייסיקלי מה שהבובה הזאת עושה, נותנים את זה לילדים, והילדים מטפלים, they take care, הם מטפלים בבובה, אוקיי? בעברית המילה חיבוק זה hug, אז לבובה קוראים חיבוקי, כמו huggy, אוקיי? משהו כזה, חיבוקי. אז הילדים הם מטפלים בבובה, והם אומרים לבובה, אל תדאג, אני אטפל בך, וזה עוזר. ומה שהוא אומר, זה הרבה פעמים היו ילדים שהיו צריכים לעזוב את הבית, וראו הרבה דברים מאוד קשים, והם לא מדברים. אומרים לו, איך אתה מרגיש? הוא לא מדבר, אבל אז אומרים לו, איך חיבוקי מרגיש, אוקיי? ופתאום הם מספרים, הם אומרים, חיבוקי ככה, ומה שמאוד יפה זה שחיבוקי הקטן, החמוד הזה, הוא הגיע ליפן, אוקיי? הוא הגיע ליפן אחרי הצונמי, הוא הגיע גם לטורקיה, אחרי שהיה שם רעידת אדמה, זה earthquake, וגם לאוקראינה, ובכל מקום ילדים לוקחים, וזה משהו חמוד, כי הוא אומר, ילדים בכל מקום מחבקים את החיבוקי בדיוק
אותו דבר. עוד אחד מהדברים שעשו, ויש כל כך הרבה, זה קשה לומר את כל הסיפורים, אבל אני רוצה לספר על עוד משהו שזה עמותה, NGO, שקוראים לה לב בטוח, confident or secure heart, בסדר? לב בטוח. זה משהו שהוא היה בשביל האנשים שהיו בנובה, אוקיי? למה? כי האנשים שהיו בנובה, הרבה מהם, הם היו במסיבה, ברייב, במסיבה, בטבע, והרבה מהם לקחו סמים, drugs, סמים פסיכודליים של מסיבות, ובזמן הזה שהיו להם את כל הסמים הפסיכודליים, הם גם היו בסכנה, והיו צריכים לברוח, וראו דברים ממש ממש קשים, וזה פוסט-טראומה מאוד מאוד קשה. ובשביל זה אנחנו צריכים אנשים מבינים מה, איך לעזור לאנשים שהיו בפוסט-טראומה בזמן שהם על סמים פסיכדליים. אז בשביל זה יש הרבה פרויקטים, אבל אחד מהם זה לב בטוח. זה מקום שבו כל מי שמגיע מהנובה או מישהו שהוא בטראומה מכל הסיפור הזה יכול לבוא ובלי לשלם שום דבר, הוא לא משלם כלום, הכל בחינם. הוא יכול לבוא לטיפול, ושמה לא עושים שום שיפוטיות, judgment, שום ביקורת, כולם רק מנסים לעזור. הוא אמר, יש פרופסור רועי סלומון, הוא פרופסור לקוגניציה בחיפה, והוא אחד מהאנשים שעשה את העמותה הזאת, הוא אמר שהם רק פתחו את העמותה, ותוך כמה שעות היו יותר מ-50 אנשים שהם ספציפית יודעים לטפל באנשים עם טראומה עם פסיכודליה, יותר מ-50 מתנדבים, volunteers. וזה רק סיפור אחד, יש עוד הרבה מאוד עמותות שעוזרות היום, ממש עכשיו בונים, אני בדיוק דיברתי עכשיו לפני כמה ימים עם מישהו שהם בונים בתים גדולים ומקומות אקולוגיים שבהם אנשים מהנובה יכולים לבוא ולדבר ולהיות ביחד, ויש שם טיפולים כל מיני, וכולם בישראל מנסים לתת כסף כדי שהמקומות האלה יקרו. יש הרבה מאוד עזרה. המצב לא טוב, זה לא קל, אבל יש הרבה עזרה. עוד פרויקט בא מאגודה, אגודה זה כמו association, בסדר? יש לנו פה אגודה למטפלים, therapist, מטפלים באומנות, אומנות זה art, בסדר? אז יש לנו פה אגודה למטפלים באומנות, והם עושים כל מיני דברים, אבל ממש היה טראומה כל כך גדולה וקולקטיבית, והיה כאוס כל כך גדול בישראל, שהם מיד חשבו, יש אישה שקוראים לה דוקטור אילנה לך, ואני קוראת את מה שהיא מספרת, היא אומרת, מיד אנחנו חשבנו איך אפשר לעזור, כי ככה כולם חשבו. מהר מאוד, כל המטפלים, the therapist, כל המטפלים של האגודה, מהר מאוד החליטו להתנדב, עוד פעם, בלי כסף, הכל בחינם, free, ותוך כמה ימים הם עשו סטודיו, אבל לא סטודיו אחד, קוראים לזה סטודיו בטוח, גם עם המילה בטוח, secure, כן, secure סטודיו, והם עשו 50 סטודיואים בטוחים בכל הארץ, וכל יום היו שם אלפים של ילדים, של אנשים מבוגרים, של כל מיני אנשים שהיו צריכים תרפיה, ועשו איתם תרפיה באומנות ביחד, בתוך הסטודיו, בכל הארץ, תוך ימים. וגם בעולם של ההייטק, כי בישראל יש לנו הרבה מאוד הייטק, זה חלק, it's a part, חלק מאוד חשוב מהכלכלה, כלכלה זה economy, זה חלק מאוד מאוד חשוב מהכלכלה בישראל, אז גם בעולם של ההייטק בישראל יש הרבה מאוד אנשים כל כך חכמים שחושבים על בריאות נפש, mental health, על בריאות נפש. ועכשיו באמת בגלל המלחמה יש הרבה מאוד פרויקטים וסטארט-אפים. אם אני אדבר על כל אחד מהסטארט-אפים או מהפרויקטים או מהרעיונות או האפליקציות, צריך פודקאסט לכל אחד, באמת דברים כל כך מעניינים. יש בישראל עכשיו בערך 120 חברות זה companies, חברות של טכנולוגיה ובריאות
בריאות נפש, וב-2024 היו השקעות, investments, השקעות של 123 מיליון דולר, זה 66% יותר מ-2023, אוקיי? זה לא טוב שעכשיו אנחנו צריכים כל כך הרבה טכנולוגיות לבריאות נפש, אבל אנחנו צריכים, אז זה טוב שיש את זה. והטכנולוגיות בישראל עושות כל מיני אפליקציות מעניינות טיפול עצמי, self-care, בסדר? אנשים שיכולים לעזור לעצמם, למחקר, research, מחקר וטכנולוגיה בשביל ביג דאטה ו-AI, שאפשר לאבחן to diagnose עם AI ודברים כאלה, וגם יש כל מיני פלטפורמות שעוזרות לחבר, to connect, לחבר בין בית חולים לבין מטופלים, פציינטים, לבין כל מיני, לעשות חיבורים, connections, בסדר? זה גם פלטפורמות של ניהול management, וגם יש כל מיני דברים של אוטומציה ודברים כאלה. כל זה עוזר בשביל בריאות נפש, וזה גם משהו מאוד מאוד חשוב פה בישראל, שיש שינוי, change. בעבר, in the past, אנשים לא היו מדברים על בריאות נפש. היה כל כך הרבה סטיגמה. אנשים לא רצו לספר, אנשים היו חוזרים ממלחמה שבורים ולא היו מדברים כלום. לא היו מדברים. ולאט לאט זה נהיה קצת יותר טוב, והיו ספרים וקצת אנשים יותר ויותר, ועכשיו בישראל עדיין יש לוחמים, פייטרס שבאים, הם לא רוצים לדבר כמובן, אבל בישראל יש יותר ויותר לגיטימציה, וכותבים על זה בעיתון, ואפשר לקרוא באינטרנט, וכולם יודעים מה זה פוסט-טראומה, וכולם מבינים. לדבר על זה, זה לא פתרון, solution, אבל אנחנו צריכים לדבר אם אנחנו רוצים להתקדם, ואם אנחנו רוצים להחלים, תהיל, חייבים, we must, חייבים לדבר על כל הדברים האלה. ובגלל שאנחנו מדברים על זה, אז אפשר לעשות את כל הטכנולוגיות ואת כל הדברים הכל כך מיוחדים האלה, ובעזרת השם באמת לעזור לאנשים פה בישראל, וגם באמת להביא את זה לעוד מקומות בעולם. כל הסטארט-אפים וכל הטכנולוגיות האלה זה לא בשביל אנשים בישראל, רק זה בשביל אנשים בכל העולם. זה היה ממש טיפה, a drop, טיפה מהים, אוקיי? A drop from the sea, טיפה מהים עם כל הפרויקטים והדברים שקורים פה בארץ עכשיו. וזה באמת המצב לא קל, וזה מאוד מאוד קשה באמת לראות את הפוליטיקאים רבים כל הזמן, אבל תמיד אפשר לראות מה קורה עם האנשים, ותמיד אפשר לראות את הדברים הטובים, ובאמת האנשים פה בישראל עושים דברים כל כך מיוחדים, אין מילים, באמת אין מילים, והלוואי שנוכל לעזור לעוד אנשים וגם לשכנים שלנו, שבאמת יהיה טוב שיהיה לנו שלום עם השכנים שלנו, עם הפלסטינים ועם לבנון וסוריה וכל השכנים שלנו שאנחנו לא בשלום, והלוואי שיהיה שלום. ולא, בעברית יש ביטוי, expression ישראלי מאוד מאוד יפה, שיש בו גם תקווה ואפילו קצת תפילה, ואנחנו אומרים את זה כשאנחנו מדברים על משהו טוב או משהו חשוב, אבל זה קשור למחלה, illness, או קשור למשהו קשה. אז אנחנו בעצם אומרים, אני לא רוצה את זה, בסדר? אני לא רוצה שאני אהיה צריכה את זה, בסדר? I don't want to need it, בסדר? אז איך אנחנו אומרים את זה? אנחנו אומרים שלא נצטרך, that we shouldn't need, בסדר? שלא נצטרך. זה גם לומר, וואו, איזה יופי, אבל גם לומר, רחוק ממני. אז באמת, שלא נצטרך, לא פה בישראל ולא בכל העולם, אבל אם צריכים, זה טוב לדעת שיש דברים כל כך יפים פה, ושיהיה שלום וברכות לכולם. להתראות.